אני רוצה להגיד לכם שחברי צ'ה לימד אותי שאף פעם אל תתייאשו, אין ייאוש בעולם כלל. לא, זה רבי נחמן מברסלב, סליחה. אני רוצה לספר לכם שיום אחד במפקדה שלנו פה בקובה התחלנו להתוועד עד שעות מאוחרות, והגענו למסקנה שהאמריקאים האלה שרוצים להפיל אותנו הם לא פחות ולא יותר היצר הרע שבאמצע ההתוועדות אומר לך תפוס ספר רמב״ם ותתחיל ללמוד אותו. זה יצר הרע חסידי, כן. אבל אני וצ'ה, אנחנו תמיד היינו ביחד. צ'ה לחיים, קובני. עוד איזה אחד, עוד איזה קומוניסט שמת ונפטר בשל רעיונות קומוניסטים מוזרים ביותר. את המהפכה הקובנית אני עשיתי, ולכן כאן בארץ ישראל אני חייב להודות שאני בעד לעשות שוב מהפכות של גאולה, קדושה, אלוקות, וכבר לזרז את הגאולה האמיתית והשלמה על ידי מלך המשיח צדקנו. הנה, אגב, דרך אגב, אני שליח של הרבי מלובביץ', אני נותן לכם כרטיס משיח, כן? אז אני מזמין אתכם לעשות לנו לייק לערוץ, ולעשות, לשתף את הערוץ, וגם להיות מנוי לערוץ שלנו, כאן פידל קסטרו, שחי וקיים, חזר בתשובה, קם לתחייה, חזר בתשובה, ונהיה חבדניק, ונביא את הגאולה האמיתית והשלמה. כל טוב, יום טוב.